נעבור לדוגמה נוספת, מעניינת הרבה יותר. רכב נוסע במהירות של 90 קילומטר לשעה, בכיוון החיובי שבחרנו, והנהג מזהה מכשול במרחק של 40 מטר ממנו. הנהג לוחץ מיד על הבלמים, תאוצת הרכב, כלומר, התאוצה השלילית של הרכב היא 10 מטר לשנייה בריבוע. האם הרכב יתנגש במכשול או יספיק להיעצר לפניו? נכתוב נתונים. V0 שווה ל-90 קילומטר לשעה. תאוצת הרכב היא מינוס 10 מטר לשנייה בריבוע. לתאוצה שלילית אנחנו גם קוראים תאוטה. הנקודה ההתחלתית, x0, נגדיר אותה כ-0, זו הנקודה שבה הרכב שלנו זיהה את המכשול. נוכל להתחיל ולפתור את הבעיה רק באמצעות מחשבה. המהירות ההתחלתית היא 90 קילומטר לשעה. 90 קילומטר לשעה אנחנו לא ממש אוהבים. אנחנו מעדיפים את כל הנתונים שלנו במטרים לשנייה, ולכן נעשה המרת יחידות. 90 כפול קילו שזה 1,000 מטר, לחלק לשעה 3,600 שניות, ובסך הכל 90 כפול 1,000 חלקי 3,600, או 90 לחלק ל-3.6, 25 מטר לשנייה. הנהג שלנו מתחיל במהירות של 25 מטר לשנייה, ויש לו תאוטה, כלומר תאוצה שלילית של 10 מטר לשנייה בריבוע. בכל שנייה המהירות יורדת ב-10. אחרי שנייה המהירות היא 15, אחרי 2 שניות המהירות היא 5, ואחרי 2.5 שניות הגוף נעצר. כלומר, מצאנו שהרכב ייעצר אחרי 2.5 שניות. עכשיו כל מה שנשאר לבדוק זה מה המרחק שהרכב שלנו יעבור באותם 2.5 שניות. אם הוא יעבור מרחק שקטן מ-40, נוכל לנשום לרווחה, הרכב לא עומד לפגוע במכשול. אם לעומת זאת המרחק שהוא יעבור גדול מ-40, יש לנו כאן בעיה. נוכל להשתמש במהירות ממוצעת. המהירות שאיתה הוא מתחיל את התאוטה שלו היא 25 מטר לשנייה. המהירות שבה הוא מסיים היא מהירות עצירה, 0. 0 ועוד 25 חלקי 2, כלומר המהירות הממוצעת היא 12.5. כמה זמן נדרש לגוף עד העצירה? מצאנו קודם, 2.5 שניות. מהירות 12.5, מהירות ממוצעת. זמן 2.5 שניות. 12.5 כפול 2.5, 31.25. כלומר, כבר בשלב הזה נוכל לנשום לרווחה. המרחק שהרכב אמור לעבור עד לעצירה המוחלטת הוא 31.25 מטרים. עכשיו נעשה את זה בעזרת נוסחאות, קצת יותר שיטתי ויותר ברור. ראשית, נשתמש בנוסחת המהירות על מנת למצוא תוך כמה זמן הרכב ייעצר. כן, אני יודע, 2.5 שניות. נוסחה מספר 1, VT שווה ל-V0 ועוד AT. נרצה למצוא ביטוי עבור המהירות בשלב התאוטה. VT שווה ל-25 פחות 10T. זו נוסחה כללית שנותנת לנו את המהירות של הגוף כתלות בזמן במהלך כל שלב התאוטה, וברגע העצירה המוחלטת, ברגע העצירה VT שווה ל-0, אז 0 שווה ל-25 פחות 10T, T שווה, כמו שציפינו, 2.5 שניות. עכשיו נמצא מהו המרחק שהגוף יעבור באותם 2.5 שניות. לצורך זה נכתוב את הביטוי הכללי עבור x כפונקציה של t. נוסחה מספר 2, x כפונקציה של t שווה ל-x0 ועוד v0t ועוד חצי at בריבוע. אז x של t שווה ל-x0 שהוא 0, v0 25 כפול t, ועוד חצי כפול מינוס 10 כפול t בריבוע. קיבלנו נוסחה כללית שנותנת לנו את הקשר בין המיקום של הגוף לבין הזמן.
עכשיו נציב את הזמן שמצאנו קודם, t שווה ל-2.5 שניות, ונמצא איפה הגוף נמצא אחרי 2.5 שניות. x ב-t שווה ל-2.5 שווה ל-25 כפול 2.5, ועוד חצי כפול מינוס 10 כפול 2.5 בריבוע. נשתמש במחשבון ונמצא שהדבר הזה שווה ל-31.25 מטר. עכשיו בוודאות נוכל להרגיש בנוח. הרכב לא מתנגש במכשול.